אנחנו בסדרת סרטונים על שמני תשריט בשיטה המסורתית. השיטה המסורתית זו שיטה שזה לוקח חודש, לעומת השיטה המהירה, השיטה החמה, שבה אנחנו מכינים תוך 2-3 שמן, שאני מראה בסרטון אחר. אבל כאן, בשיטה המסורתית, אני עוברת על כל צמח וצמח בנפרד, ולכן כדאי מאוד לצפות וללמוד על כל אחד מהצמחים. הסרטון הזה עוסק בקמומיל, קמומיל או בבונג, פרח בר נפלא, יש לו ריח מדהים. אני מקווה מאוד שאתן מכירות אותו מהתה. תמציות תה קמומיל מסייעות מאוד לרוגע ולשינה, לשינה טובה. אז אני מקווה מאוד שאתן מכירות וכבר משתמשות בתה הקמומיל להשריית שינה טובה. למה הוא עוד טוב? הוא טוב גם לתינוקות, גם לרוגע וגם להפחתת גזים. כל הבעיה של הגזים וכאבי בטן שונים ונפיחויות בבטן, הקמומיל מצוין. אני מקווה שאתן משתמשות בו. עכשיו אנחנו נלמד להכין ממנו שמן תשריט. בשביל שמן התשריט אנחנו צריכות צנצנת או בקבוק כזה שיש לי עם פייה רחבה, כדי שנוכל אחר כך להוציא את החומר הצמחי ולסנן. ואני ממלאת את הצמח היבש עד חצי מהבקבוק או מהצנצנת. הבונג צומח אצלנו בארץ ובארצות נוספות בר, זה פרח קטן ונהדר, ואנחנו יכולות לקנות אותו בצורה יבשה. יש לי באתר, אפשר להזמין. יש לנו את הפרח המיובש, תראו את הצבע שלו, זה באיכות הכי טובה שיש. אני מביאה לכם אני משתמשת רק בהכי איכותי. אני לא משתמשת בקמומיל הבהיר וחסר הצבע. ככה מילאתי חומר צמחי בערך עד האמצע, אין פה כמויות, לא צריך לשקול ולא צריך למדוד. זה לפי העין, זה לא איזה חומר כימי, שאם יהיה יותר מדי זה עלול להזיק או משהו כזה. עכשיו אני מוזגת שמן נסע, במקרה הזה אני משתמשת בשמן שקדים. תראו איזה יופי. וואו. כן, השמן חודר פה והפרחים מתחילים להגיב ולצוף. מה שיקרה במשך החודש הקרוב, תראו איזה יופי. מה שיקרה במשך החודש הקרוב, הקמומיל יוציא את התכונות המרגיעות שלו, המסייעות בשינה, המסייעות נגד גזים בבטן ונגד כאבי בטן בכלל, לתוך השמן. ואנחנו נוכל תוך חודש לסנן את השמן ולהשתמש בו לעיסוי עבורנו, עבור הילדים שלנו, לשינה טובה ומתוקה ונעימה. אז זה שמן הקמומיל. אני כן אגיד לכם שבשמן הקמומיל, שימו לב, יש לנו הרבה אבקנים. אתם תראו פה אבקה. האבקה הזו לא סתם, זה ממש האבקנים של הצמח, של הפרח. ולכן שמן קמומיל קצת יותר מאתגר לסנן. כן, צריך ממש לסנן בתוך חיתול בד או שקית בד, לא מספיק מסננת רגילה. צריך לסנן אותו מהאבקנים. אלא אם כן, אנחנו רוצות להפוך אותו לפילינג עדין. ואז האבקנים האלה משמשים אותנו לפילינג עדין, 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 שמנקה את האור לנו או לתינוקות שלנו. כן? שהם צריכים את קילוף האור לניובורן שלנו, אז זה גם כן יכול לעזור. אפשר להשאיר את האבקנים. זה לא לכלוך וזה לא איזה משהו בעייתי. אלה האבקנים של הצמח. אז הנה, עכשיו אנחנו צריכות לערבב. ובחודש הקרוב לתת לו תשומת לב, לערבב אותו. איפה נניח אותו? נניח אותו במקום מואר, לא בשמש ישירה, אבל גם לא בחושך. לא סגור בארון. הוא צריך אור, אור רגיל של בית. כן, כל שמני התשריט בשיטה המסורתית זקוקים לאור רגיל של בית, והנה יש לנו שמן תשריט, קמומיל, עוד חודש יהיה מוכן. לכו תכינו.